תהליך מיגרציה שלנו מביטבקט לגיטלאב, תהליך שהתחלנו לפני כמה חודשים, ובעצם גם סיימנו. ובעצם לפני כמה חודשים החלטנו שאנחנו עוזבים את ביטבקט. סיבה נוספת שכמו שכבר ראיתם, גיטלאב באמת גדלים בצורה מאוד מאוד מרשימה. יש להם יוזר בייס מאוד מאוד מרשים, כל שנה בעצם עוד ועוד אנשים תורמים להם, שהכל פה בעצם היה team effort. כמו שאמרתי, אני לא אכלתי לעשות את זה לבד, רצינו שהמפתחים השתתפו בזה איתנו, וכמובן רצינו שזה יהיה כמה שיותר self-serve, שהם עשו את זה לעצמם.